אנחנו מודים על השיעור הנפלא, ואנחנו מבקשים ומזמינים את הרב רב ברוך רוזנבלום, שניתן לדבר בנושא שלכל אדם תפקיד, לעילוי נשמתו של מורנו הגאון הגדול, מורי ורבי, ושמריהו, יוסף, ניסים, זצ"ל, קרליץ, ורב נחום מאיר. מועדים לשמחה לכולם. אנחנו נמצאים בלילו שנה רבה, יום האושפיזין של דוד המלך. נמצאים ביום הושנה רבה, הוא יום סיום מערכת הדינים שהחלה בראש השנה ומסתיימת בושנה רבה, כמו שכותב הזוהר הקדוש, הוא יום מסירת הפתקים לשלוחים. ידועים דברי השלה הקדוש, מה שכולם מביאים כבר בתחילת חודש אלול, רמז לימים הנוראים מהפסוק אריה שאג מי לא יירא, ומכרז אריה ראשי תיבות אלול, א', ריש ראש השנה, יוד יום הכיפורים והושנה רבה. השלה הקדוש כלל בתוך הימים הנוראים גם את הושנה רבה, הוא חלק ממערכת הימים הנוראים. והמעניין הוא שהשל"א הקדוש בתחילת המערכות שלו על חג הסוכות כותב על הפסוק שחז"ל דורשים בגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח, כשהגמרא ביבמות בדף מ"ט מביאה שמנשה המלך לפני שהוא הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא שאל אותו כמה שאלות. אחת השאלות שהוא שאל אותו, איך יכול להיות שאתה אומר בדבר השם, דירשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב, ומשה רבינו אומר בדבר השם, כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו, כי השם אלוקינו וכל קוראינו אליו. הגמרא מביאה שם שהנביא לא ענה לו, הנביא ברח משם באמצעות שם, ונמלט והתחבא בתוך עץ ארז. והגמרא במסכת ראש השנה שואלת מה התשובה? מה פירוש דבר דרשו השם בהימצאו קראו וביותו קרוב? הרי <אח> משה רבינו אמר כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כי השם אלוקינו בכל קוראינו אליו אז מה שייך לומר דרשו השם בהימצאו קראו וביותו קרוב? והגמרא עונה תשובה אלה הימים שבין ראש השנה לבין יום הכיפורים שבהם הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו עשרה ימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים כפי שחווינו רק לפני עשרה ימים ביום הכיפורים, כאשר ליווינו את השכינה הקדושה באמירת שבע פעמים השם האלוקים, וליווינו את השכינה שלב אחרי שלב, שבע פעמים, כמו שכתוב בספרים הקדושים, שכל אמירת השם האלוקים הוא ליווי השכינה ברקיע אחר רקיע, עד שמגיעים לתקיעת שופר, וזו התקיעת שופר, שהקדוש ברוך הוא חוזר לשבת על כיסא הכבוד. יוצא שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו מראש השנה ועד יום הכיפורים, וידוע מה שכתוב בספר של רבי שמשורנפא אל היר, שהדברים מופיעים גם ברש"י באיוב, שהפסוק כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחב, שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו שהוא בחינת נשר, כמו שנאמר, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, והקדום אחו יורד אלינו מבחינת נשר אל הגוזלים, ועובר מאילן לאילן, מענף לענף, משוחה לשוחה, כדי לעורר את הגוזלים, כדי שיהיה להם כוח לקבלו, כותב רש"י בספר איוב בפרק ל"ט. שזה הכוונה לקדוש ברוך הוא שיורד אלינו ביום הכיפורים ונמצא איתנו ושומר על אהרון הכהן שלא יפגעו בו אותם מלאכים שרוצים לפגוע בו כדי שלא יכול לעשות את עבודת הקדושה ביום הכיפורים אז כנשר יאיר כנוע הקדוש ברוך הוא יורד אלינו ונמצא איתנו כל אותם ימים קדושים שבין ראש השנה ליום הכיפורים עד לסיום יום הכיפורים אומר אשלה הקדוש בתחילת המערכות שלו על חג הסוכות דירשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב הכוונה בין ראש השנה ליום הכיפורים, בין ראש השנה ליום הכיפורים יש רק שבעה ימים. יומיים זה ראש השנה, ויום הכיפורים זה יום אחד, ויש לנו שבעה ימים באמצע, אז זה לא אלו עשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אומר השלך חידוש עצום. דע לך שהפסוק הזה, דרשו השם בהמצאו, קראו בי אותו קרוב, מדבר על הימים שבין יום הכיפורים לאושנה רבה. אלה עשרה ימים, והוא מדבר על כך שגם יום הכיפורים נחשב בשם ראש השנה. ולכן העשרה ימים האלה הם בין יום הכיפורים לבין הושנה רבה. זה העשרה ימים האלה שיש לנו, שהקדום ברוך הוא נמצא איתנו, והקדום ברוך הוא בוחן אותנו, איך אנחנו מתנהגים בימים האלה שבין יום הכיפורים לאושנה רבה, כי אלה ימי מבחן. קיבלת עצמך קבלות, קיבלת עצמך ביום הכיפורים, הבטחת שתשתנה, האם באמת השתנת? האם אתה באמת נראה אחרת? איך אתה נראה בימים האלה? זה הכוונה לדרשו ה' בהימצאו קראו בהיותו קרוב. אז זה אומר סיום מערכת הדינים, הבדיקה שהקדוש ברוך הוא עושה על מה שהוא כתב בראש השנה וחתם ביום הכיפורים, הבדיקה הזאת נעשית מיד לאחר יום הכיפורים, מי"א בחודש תשרי עד יום כ"א או שנה רבה, אלה הימים האלה, עשרה ימים האלה, שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הכוונה בין ראש השנה שהוא יום הכיפורים לבין יום הכיפורים שהוא השנה רבה. והמעניין שהשלה הקדוש לוקט את, את, את יום הכיפורים הוא נוקט מבחינת ראש השנה ואת השנה רבה הוא לוקח מבחינת יום הכיפורים והמעניין הוא שישנה גרסה ברקנתי רבי מנחם רקנתי מביא את הפיוט הנפלא שאנחנו אומרים אותו גם בראש השנה וגם ביום הכיפורים בני עדות אשכנז אומרים אותו בתוך תפילת המוספים בני עדות ספרד אומרים אותו בדרך כלל לפני תפילת המוספים ונתנה תוקף קדושת היום ובפיוט הנרגש הזה אנחנו אומרים בראש השנה ייכתבון וביום צום כיפור ייכתמון כמה יעברון וכמה יברמון וכולי לרבי מנחם רקנתי הייתה גרסה והגרסה שהוא אומר בראש השנה יישפטון כך הוא כותב וביום הכיפורים ייכתבון ובאושנה רבה ייכתמון כך מביא רבי מנחם רקנתי שזאת הגרסה הנכונה שיש לגרוס יוצא שמה שהשפיטה הייתה בראש השנה הכתיבה הייתה ביום הכיפורים אבל החתימה החתימה באה לאחר, כמו שאומר אשלה הקדוש, לאחר שעמדת בבדיקה עשרה ימים מי"א בחודש תשרי ועד כ"א בחודש תשרי אלה עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים אלה דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. אלה הימים שבהם אנחנו צריכים לבחון את עצמנו ולבדוק את עצמנו כיצד אנחנו התעלינו אם את הקבלות שקיבלנו אנחנו עומדים בהם ועליהם נאמר דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. מדובר על הימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים. היום הנפלא הזה שנקרא בשם הושנה רבה, אומרים לנו, לנו רבותינו קיבלנו בזכותו של אברהם אבינו גם את כל החג שחווינו במשך הימים האלה, כבר שישה ימים שאנחנו ברוך השם יושבים בסוכה, הימים האלה אנחנו חווינו אותם כתוצאה מכך שאברהם אבינו אירח את המלאכים בביתו, כך אומרים חז"ל, אברהם אבינו אמר למלאכים, וישענו תחת העץ, אומרים חז"ל, אתה אמרת, ישענו תחת העץ, חייך שאני משלם לבניך, מקיף אותם בענני כבוד מצד אחד, ומצד שני גם נותן להם לשבת בסוכה, זה לדורות. אז השכר הזה שקיבלנו, בזכות מה? קיבלנו אותו בזכות שאברהם אבינו אירח את המלאכים בביתו בשלישי למילה, ומהצער העצום מרן הרב שטימאן זכר צדיק לברכה אמר שאברהם אבינו אירח הרבה אורחים בבית שלו, בבתי תמחוי, בכל רחבי בכל רחבי ארץ ישראל, ולא מופיע שהוא קיבל שכר נצחי כמו ענני כבוד בעקבות אירוח המלאכים, לא מצאנו שהוא קיבל שכר נצחי שעם ישראל יושב בסוכה לנצח, כל מה שזכינו לכך, למתנה הנפלאה הזאת, אמר הרב שטיינמן, בגלל הצער שסבל אברהם אבינו כשהוא הריח את המלאכים האלה, הם לא היו זקוקים לאוכל, אברהם אבינו לא ידע שהם לא זקוקים לאוכל. אברהם אבינו עשה את המיטב, שחט שלוש פרים כדי לתת לכל אחד לשון בחרדל, עשה את המיטב כדי להעניק למלאכים שירות מלא והוא עומד עליהם תחת העץ, הוא עומד לשרת אותם למרות שמדובר בשלישי למילה, למה אברהם אבינו לא יכול לתת לאחד המשרתים שלו או לאליעזר או לישמעאל, לתת להם לעסוק באירוח המלאכים, לא, אברהם עצמו רץ לקראתם, אברהם אבינו הוא משרת אותם והוא עומד עליהם תחת העץ הוא נותן להם את ההרגשה הנפלאה הזאת. כל זה בא מצד מה? מצד שאברהם אבינו טרח כל כך, מתוך צער, אומרים את המשנה במסכת אבות, יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. הצער הזה של אברהם אבינו, ותראו מה השכר הנצחי, הקיף אותם הכדור ברחוב בענני כבוד 40 שנה במדבר. יש לנו מושג איזה התעלות רוחנית הייתה בתוך העננים האלה, איזה התעלות גשמית הייתה בתוך העננים האלה, אני לא מדבר רק שהמזג אוויר היה בתוכו, או במזג אוויר שיכלת להיקיים במדבר. העננים היו רוחצים לנו את הבגדים, היו שפים את הבגדים, העננים היו מאפשרים ליישר את הדרכים, לא היה לא גבעה ולא, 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 ולא בור ולא, ולא, ולא מקום אחד שהיה איזה שהם שינויי גבהים, הכל מה שנקרא בקו אחד, כל זה נעשה באמצעות העננים האלה המבורכים שהקדוש ברוך היקיף אותנו וכל זה בא בזכותו של אברהם אבינו והוא עומד עליהם תחת העץ. השירות המיוחד הזה ניתן לעם ישראל בעקבות אברהם אבינו מביא המטה משה שכל מה שזכינו לו שנה רבה גם זה בא בזכותו של אברהם אבינו אומרים חז"ל אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אני יחיד בעולמי ואתה יחד, יחיד בעולם אתן לך יום אחד בשנה שיהיה לו כפרה כמו יום הכיפורים אומרים חז"ל אמר הקדוש ברוך הוא השם שלי נקרא בשם אהיה כמו שמופיע בתורה בפרשת שמות אהיה אשר אהיה זה שמי אהיה בגימצרי ה-21 כידוע לכולם אתה הדור ה-21 מבריאת העולם, כמו שאומרת המשנה במסכת אבות, עשרה דורות מאדם ועד נוח, עשרה דורות מנוח ועד אברהם, ואברהם אבינו נחשב כדור שהוא נחשב הדור ה-21, כי הוא גם שייך לדורות הקודמים וגם לדורות החדשים, אז זה ביחד הדור ה-21, זה מעלתו של אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה הדור ה-21, אתן לך את החודש הזה, חודש תשרי, שהוא ירח האיתנים בזכותו של אברהם אבינו, שנקרא בשם משכיל איתן האזרחי, האבות הקדושים נקראים בשם איתנים, ואתן לך לבנים שלך את החודש הזה כיום של כפרת עוונות נוספת. היום הזה שמכוון כנגד שם אהיה, ניתן מתנה לעם ישראל בזכותו של אברהם אבינו, שהוא הדור ה-21 לבריאת העולם, כמו שמופיע בספר מטה משה. מעניין שהשפת אמת במאמרים שלו על חג הסוכות, בתרמ"ן, בתרנ"ן, מדבר השפת אמת על הכוח העצום שיש בו שנה רבה. כולנו יודעים שחז"ל הקדושים קוראים ליום הזה בשם יום הערבה. היום שאנחנו, עיקר העבודה שיש לנו זה בערבה, לוקחים חמש בדי ערבות כידוע לכולם, עיקר העבודה נעשית מסביב לערבה. אמר השפת אמת בלשונו הטהורה, דע לך שהיום הזה הוא לא רק יום ערבה, אלא זה יום של... עריבה, הקדוש ברוך הוא ערב לפניו היום הזה, למה? כי לוקחים דווקא את הערבה שאין בה לא טעם ולא ריח, בימים האלה בלי טעם ובלי ריח, כולנו יודעים שיש את זה גם השלכות לגבי המחלה שסובבת עכשיו שהיא בלי טעם ובלי ריח, אבל הערבה הזאת שלוקחים אותה, שמסמלת אנשים שהם בהם לא תורה ולא מצוות, ואיתם סובבים ועושים את העבודה בו שנה רבה, הערבה הזאת, אומר השפת אמת, יוצרת עריבות מסוימת, יוצרת... לפני הקדוש ברוך הוא, וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, יש כאן ערבות לפני הקדוש ברוך הוא, שדווקא הכלי הזה שאין בו לא טעם ולא ריח, עושה את עבודת התפילה המיוחדת שלו שנה רבה, וודאי תקנה לעם ישראל, התברך בפית כתבה, ובשנה טובה ומבורכת, ובעזרת השם כולנו נזכה לכל הישועות, כל אחד במה שהוא צריך, בזכות היום הגדול והנפלא הזה, או שנה רבה, שכאמור הוא היום המסיים את מערכת הדינים, ומחר כבר בעזרת השם שמחת תורה, נגילה ונשמחה בך, בך בתורתך, בך בישועתך, יום שמחת תורה הבא עלינו לטובה. הייתי רוצה ברשותכם לחזור ליום הראשון של מערכת הדינים לפני 21 יום, הוא יום ראש השנה. האמת היא שזה קשור לא רק לראש השנה, זה קשור גם לכל ראש חודש וראש חודש, אבל הייתי מתמקד בקטע אחד מהתפילה שאנחנו אומרים בראש השנה פעמיים, גם ביום הראשון וגם ביום השני, אמרנו בסדר הזיכרונות. כי זכר כל היצור לפניך בא, מעשה איש ופקודתו ועלילות מצעדי גבר, מחשבות אדם ותחבולותיו ויצרי מעללי איש. מה פירוש הדבר מעשה איש ופקודתו? למה הכוונה ופקודתו? לכאורה הדבר הזה לא מובן. היה צריך לומר מעשה איש, מה קשור ופקודתו? מעשה איש ועלילותיו. מעשה איש ופקודתו ועלילות משדה גבר. בני עדות אשכנז אומרים את זה בכל יעלה ויבוא. אנחנו אומרים יעלה ויבוא ויגיע וכולי וכולי, ויזכר זיכרוננו ופקדוננו. אתה רואה שחוזרים זיכרוננו ופקדוננו, מה מונח בעניין הזה של זיכרוננו ופקדוננו? מה כתוב כאן? כדי להסביר מה זה, מה פירוש הדבר, זיכרוננו ופקדוננו, שאנחנו אומרים את זה בכל ראש חודש, ובעזרת השם נאמר את זה גם היום בתפילה שלו שנה רבה, נאמר את זה גם בעזרת השם מחר בשמחת תורה, ונאמר אותו בראש חודש מלחשוון שיחול בעוד שמונה ימים. זה כל חודש וחודש ביעלה ויבוא, אנחנו מזכירים את זה, זיכרוננו ופקדוננו. בראש השנה אנחנו מזכירים את זה, עלילות מצעדי גבר. מה שכתוב, וכל זכר, כל... כי זכר כל היצור לפניך בא, מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדי גבר. מה זה ופקודתו? כדי לבאר את הדברים, אנחנו רוצים בעזרת השם להגיע למתן תורה. במתן תורה, כתוב בחז"ל, כשהקדום ברוך הוא ירד על הר סיני, ליוותה אותו פמליה של 22 אלף מלאכים. 22 אלף מלאכים ליוו אותו, חז"ל דורשים את זה מפסוק בתהילים, רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן. המרכבה של הקדוש ברוך הוא, רכב אלוקים, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, מתניידת אלפי שינן עם שתי אלפים ושתי רבבות של מלאכים. אז זה פירוש הדבר, רכב אלוקים, המרכבה של הקדוש ברוך הוא, מלווים אותו 22 אלף מלאכים. ולכן דוגמתם, שבט לוי, היו 22 אלף במניין שמנו אותם, 22 אלף 300. המניין הזה הוא דוגמת פמליה של מעלה. זה המספר שכשהקדוש ברוך הוא מלווה, מלווים איתו 22 אלף מלאכים. ידוע לכולם מה שהבן ישחי אומר שכל יהודי מלווים אותו 11 אלף מלאכים כך אומר יפול מצדך אלף ורבבה ממיניך לא ייגש אומר הבן ישחי כל יהודי מלווים אותו 11 אלף מלאכים אומר הבן אישחי, ברגע שאדם מקים את ביתו עם אישה, גם אותם מלווים אחד אלף מלאכים, אחד אלף מלאכים של האיש ו-11 אלף מלאכים של האישה, כשהם מקימים בית, מלווים אותם עשרים אלף מלאכים, ואז הם זוכים שיש השראת שכינה, כי איש ואישה זכו שכינה שרויה ביניהם. איך הם זכו ששכינה תהיה שרויה ביניהם? התשובה פשוטה מאוד, כי הוא מביא איתו אחד אלף מלאכים, והיא מביאה איתה אחד אלף מלאכים, ביחד עשרים ושתיים אלף מלאכי השרת, ומלאכי השרת האלה, 22 אלף, מאפשרים לשכינה לרדת, ולכן השכינה יורדת בכמות כזאת של 22 אלף מלאכים, וזה רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינון. אומרים חז"ל, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, כל מלאך החזיק דגל. דגל במובן שלנו, יש לנו מקל, ועליו סוג של בת, צבע של בת, שמסמל דבר מסוים, מדינה מסוימת, סמל מסוימת, זה מסמס בדרך כלל לסמלים. ידוע לכולם שעם ישראל היה לכל אחד מהמחנות מה היה דגל, דגל מחנה ראובן, לכל אחד היה דגל. המושג הזה של דגל, אנחנו מבינים אותו כמקל עם בד. אבל כמובן שכשחז"ל אומרים שהמלאכים ירדו עם דגלים, לא כוונה שהם החזיקו מקל. כדי לסבר לנו את האוזן, כמובן שהכוונה למקל עם בד. אבל המובן הוא מובן רוחני. ברגע שעם ישראל ראה שכל מלאך מחזיק דגל, הם פנו לקדוש ברוך הוא בבקשה. ריבונו של עולם, גם אנחנו חפצים בדגלים. שנאמר, אנחנו אומרים את זה במזמור בתהילים, מזמור כ', נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול. ריבונו של עולם, גם אנחנו רוצים דגלים. נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול, גם אנחנו חפצים בדגלים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם חפצים בדגלים, תקבלו דגלים. שנאמר, ימלא השם כל משאלותיך. הקדוש ברוך הוא ימלא את המשאלה שלך, והמשאלה שלך רצית דגלים, תקבלו דגלים. אלה הדברים שנאמר בתהילים, וכמובן כל אחד שואל את עצמו, מה זאת הבקשה הזאת שנרעננה בישועתך, ובשם אלוקינו נדגול, למה הכוונה? כדי להסביר את הדברים, נאמר רק כותרת. הדגל הוא סמל לתפקיד. דגל, כל מלאך שבא עם דגל, כל מלאך הצהיר, אני יש לי תפקיד מסוים. והדגל סימל את התפקיד שלו. מעין שאנחנו רואים אנשים שנמצאים במקום עבודה, אז יש להם תווית. על התווית הזאת כתוב רופא, רופא בכיר, רופא מנתח, רופא מצנתר, יש לו פתק ועליו התפקיד, אז אתה יודע מה התפקיד שלו, אתה יודע אם הוא אח, אתה יודע אם הוא רופא, אתה יודע אם הוא מנתח, אתה יודע אם הוא מנתח או מצנתר, יש לכל אחד את התפקיד שלו. לכן כשהתורה אומרת למנות את בני ישראל, מה אומרת התורה? במספר ש... שמות, מה זה במספר שמות? יש מספר ויש שם, שם זה לא הכוונה רק ראובן שמעון לוי שמות הכוונה לתפקיד, כל אחד קיבל גם תפקיד עם המספר שלו, עם השם שלו, הוא קיבל גם תפקיד, זה מה שנאמר במספר שמות. כשהמלאכים ירדו עם 22 אלף מלאכים, הם באו לומר דבר אחד, כל מלאך ידע את תפקידו בעולם הזה, ידע התפקיד שלי כך, התפקיד שלי כך, כל מלאך היה בתפקיד שלו. בוא ניקח מקום שמשם אנחנו יכולים להוכיח את היסוד שלנו. בעזרת השם בעוד כמה שבועות, מחר אנחנו בעזרת השם מחרתיים, שמחת תורה, מסיימים פרשת וזאת הברכה, אנחנו מיד נתחיל בעזרת השם חתן בראשית, יעלה לתורה ויקרא את הפסוקים הראשונים בבראשית ברא אלוקים, ושבת לאחר מכן כבר חומש בראשית, בתוך חודש נגיע לפרשת וירא, אברהם אבינו מארח את המלאכים בביתו. אברהם אבינו מארח את המלאכים בביתו, והמלאכים האלה, שלושה מלאכים, באו לביתו של אברהם אבינו, והגמרא במסכת בבא מציע, מדברת על אירוח המלאכים האלה בביתו, מי הם היו? אומרת הגמרא, רפאל, מיכאל וגבריאל. אלה שלושה מלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו, והדברים מפורשים גם ברש"י הקדוש בפרשת השבוע. אומרים חז"ל, רפאל בא לרפא את אברהם, מיכאל בא לבשר לשרה, וגבריאל בא להפוך את סדום. השאלה רק, כתוב שבאו שני המלאכים סדום בערב, מיד אחרי ביתו של אברהם אבינו, הלכו המלאכים לסדום, המלאכים הלכו לסדום ושם כתוב ויבואו שני המלאכים סדומה בערב. השאלה איזה שני מלאכים הלכו לסדום, על כך יש מחלוקת בין הגמרא לבין המדרש, וכתבתי על זה בספר החדש שיצא רק שבוע שעבר, בספר ברוך יומרו על חומש בראשית, כתבתי על זה מאמר שלם ונרחב סביב העניין הזה של המלאכים בביתו של אברהם אבינו, למה בביתו של אברהם אבינו עברו לסדום, הדברים מפורטים שם בהרחבה, מי שירצה יעיין בספר ברוך יומרו על חומש בראשית. חז"ל הקדושים אומרים שהתארחו שלושה מלאכים, מי היה? רפאל, גבריאל ומיכאל. רפאל בא לרפא את אברהם, והמפרשים כבר שואלים, אם אברהם אבינו <coughs> בא הקדוש ברוך הוא לבקר אותו, כתוב וירא השם אל אברהם, אומר רש"י לבקר את החולה. אם הקדוש ברוך הוא בא לרפא אותו, אז למה צריך את המלאך רפאל? הקדוש ברוך הוא בא לרפא אותו, אז הוא ודאי מתרפא, למה צריך את המלאך רפאל? המפרשים דנים בזה שם בהרחבה, לא ניכנס לזה כרגע. מיכאל נקרא בלשון בני עדות המזרח מיכאל שר ישראל כמו שכתוב בספרי הקבלה הוא בא לבשר לשרה שהיא עתידה ללדת בן וההמשך של עם ישראל יגיע בעזרת השם בבשורת הלידה שוב אליך כעת חייו הנה בן לשרה אשתך גבריאל בא להפוך את סדום ממידת הגבורה הוא בא להפוך את סדום כידוע לכולם ושני המלאכים באו לסדום בערב, יש מחלוקת מי זה שהלך איתו, גבריאל הלך להפוך את סדום, האם השאלה אם רפאל הלך איתו ביחד, כי התפקיד של הרפואה זה תפקיד של הצלה, זה לאו דווקא רפואה, זה הצלה, אז הוא הלך להציל את לוט, ויש אומרים שלא, מיכאל הלך איתו ביחד, כי הוא הלך להציל את שולשלת בית דוד, והוא הלך להציל את שולשלת בית דוד, אז זה מילא בא מיכאל כי הוא שר ישראל. נפלא. איך היו נראים המלאכים האלה? אז כולנו מכירים, מה שחז"ל הקדושים אומר רש"י אומר שהוא אמר להם לשחוץ את הרגליים, למה הוא אומר? התשובה היא כיוון שנראו לו כערבים שעובדים עבודה זרה. אלה הדברים שכולנו מכירים מגיל קטן, שהמלאכים האלה נראים כמו ערבים, וכולנו דמיינו אותם בצורה של ערבים, כאפייה, כי אדם שהולך במדברות, זה הדמיון שציירנו לעצמנו מקטנות. אבל מי שקצת לומד מדרשי חז"ל, לא רואה דבר פלא. במדרשי חז"ל כתוב שאחד היה לבוש בדמות של אופה, אחד היה לבוש בדמות של רב חובל, ואחד היה לבוש בבגדים של ערבי, שלושה מלאכים, כל מלאך בלבוש אחר, לא כולם בלבוש של ערבי, כמו שרש"י מביא בשם חז"ל. אומר המדרש, אחד בדמות של רב חובל, אחד בדמות של קונדיטור, קונדיטור עם כובע לבן, אחד רב חובל, בגדים לבנים, כמו שהולכים אותם אנשים שמשרתים בים, הלכו עם בגדים לבנים, היה שם אופה, כנראה כובע גדול של טבח או של אופה, ואחד דמות של ערבי, כפייה על הראש, ככה אלה שלושת הדמויות. נפלא. אתה קורא את זה במדרש ועובר לסדר היום, למרות שאתה מכיר את מה שכתוב בחז"ל של נדמו כערבים", אבל לכאורה המדרש כאן מביא עוד דעה אחת, שהם לא נדמו שלושתם כערבים, אלא אחד היה נראה כמו עופה, אחד כמו רב חובל ואחד כמו ערבי. ואתה שואל את עצמך, שאלה מאוד פשוטה, למה הם לא יכולים לבוא בתלבושת אחידה? למה כל אחד בא בלבוש? מה מונח כאן במלבוש הזה של הבשוק שלושתם, כל אחד מלבוש? בצורה אחרת, מה מסמלים המלבושים האלה, זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו ומנסה להבין מה מונח כאן. אנחנו בעזרת השם נבאר את זה, הרעיון שאני אביא בפניכם עכשיו לקוח מספר שנקרא זרע ברך, זרע ברך מחבר הספר הוא רבי ברוך ברכיה שפירא, תלמידו המובהק של המגלה המוכות, יש לו ספר נפלא על התורה בשם זרע ברך, שלושה כרכים על התורה ספר נפלא, מערכות נפלאות על התורה, באמת מי שרוצה ללמוד פרשת שבוע בדברים עמוקים, במערכות ארוכות ומבוארות ששוזרות שש... דבר בדבר מתורה להלכה, מהלכה למדרש, ממדרש לזוהר דברים נפלאים של הספר זרע ברך ושם באחד המאמרים שלו לגבי אברהם אבינו הוא שואל למה המלאכים באו בצבעים שונים אחד בדמות של רב חובל אחד בדמות של, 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 של קונדיטור ואחד בדמות של ערבים מה, למה הם באו בצורות שונות אומר הספר זרע ברך בוא נלמד סוגיה שמתחילה עוד בבריאת העולם כתוב בחז"ל שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וזה קרה לא מזמן, אנחנו נמצאים עכשיו בסך הכל 21 ימים מבריאת העולם. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצורי העולמים, היום הרת עולם, היום בנה עולם. העולם התחיל להיברות בכ"ה בחודש אלול, וכעבור שישה ימים הגיע יום שישי בשבוע, וחז"ל הקדושים מביאים את הסדר שהיה בבריאה. מה חז"ל אומרים? הרן מביא את זה במסכת ראש השנה, כידוע לכולם. שעה ראשונה עלה במחשבה, הקדוש ברוך הוא תכנן איך לברוא את האדם, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשלישית קיבץ עפרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית תכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה, ויצאו בחנינה. וזה מה שאנחנו אומרים בתפילת ראש השנה. מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. אנחנו בראש השנה חוזרים לנקודת ההתחלה של היום הראשון בבריאה. מה היה ביום הראשון בבריאה? שעה ראשונה עלה במחשבה. שעה שנייה נתייעץ עם הלכי השרת. עם מי נתייעץ? על כך יש כמה וכמה דעות. במדרש... רבה כתוב שהוא התייעץ עם ארבע כיתות של מלאכים מלאכי האמת אמרו אל יברא שהוא דובר שקרים מלאכי השלום אמר אל יברא שהוא עושה קטטות מלאכי הצדקה אמר ייברא כי הוא עושה צדקות מלאכי החסד אמר ייברא שהוא עושה חסדים היה כאן שניים מול שניים מלאכי האמת והשלום אמרו אל יברא מלאכי הצדקה והחסד אמרו יברא והקדוש ברוך הוא לקח את האמת הוא חזל, והשליך אותה ארצה הכוונה שהוא הוריד את התורה לארץ ואמר עכשיו יש שניים מול אחד והוא ברא את האדם כמובן שהדברים צריכים הסבר אבל אלה הדברים שמביאים רבותינו בתחילת חומש בראשית בעזרת השם שנתחיל בשבת הבאה עלינו לטובה נתחיל כבר ללמוד פרשת בראשית שנסיימת וזאת הברכה שבת אחרי זה יש לנו פרשת בראשית כדאי ללמוד את המדרשים שיש סביב העניין הזה נפלא חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא התייעץ עם כמה כיתות מלאכים והכיתות של המלאכים אמרו לו תשובה ריבונו שלום בשביל מה לברוא את האדם? האדם הזה שאתה בורא מה הוא? בשביל מה בראת אותו? מה מונח באדם הזה? מה היצירה המיוחדת שאתה שואל האם לברוא אדם? אמר הקדוש ברוך הוא האדם הזה יש בו הרבה חוכמה האדם הזה הוא מיוחד מאוד והמלאכים אמרו לא כדאי לברוא את האדם והסיבה היא מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. אמרו המלאכים, ריבונו שלנו, בשביל מה לברוא את האדם? האדם יכעיס אותך, האדם ירגיז אותך, האדם יביא לך כעסים, עובר עבירות, תברא מלאכים, המלאכים בשמיים לא עוברים עבירות, בשביל מה צריך לברוא אדם? בוא תראה מה קרה בעולם. מה, מה אנוש כתזכרנו, תראה מה עשה דור אנוש. רק התחיל העולם להיבהות, ואז אוכל לקרוא בשם אלוהים, קראו לכל מיני חפצים בשם אלוהות, והקדוש ברוך הוא נאלץ לשטוף שליש עולם ב� בשביל מה לברוא את העולם אם אתה רואה שכך מתנהגים אנשים? בשביל מה ריבונו של עולם? ובן אדם, בראת את אדם הראשון, כלי ליצירה, תראה מה עשה הבן שלו. קין, הלך ורצח את אח שלו הבל. הוא בן אדם כתפקדנו, אז בשביל מה לברוא בני אדם? שיחטאו לפניך. את החטא של אדם הראשון הם לא מונים בכלל, כי רצח בא קין והורג את אחיו את הבל, זה דבר שלא יאמן. מתת המצווה הראשונה, איסור עבודה זרה, באים דור אנוש והולכים לקרוב לכל מיני חפצים, קוראים להם בשם אלוהות, מתחילים לעבוד לשמש ולירח, לתת כוחות לעוזרי הקדוש ברוך הוא, השמש והירח, אלה שנמצאים בבריאה בתוקף שהקדוש ברוך הוא הציב אותם בבריאה ביום הרביעי, אלה הולכים לעבוד אותם ולומר שהשמש היא זאת שמספקת, הירח היא זאת שמספקת, בשביל מה לברוא אדם? בשביל שיכעיסו אותך? וחז"ל הקדושים מביאים מה קרה שמה, הקדוש בוך הוא הושיט אצבעו הקטנה ושרפם, אחרי זה בא כת שנייה ושוב אמרה אותו דבר, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, ושוב הקדוש ברוך הוא הושיט אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם. הקת השלישית אמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה שאתה רוצה לעשות תעשה. הראשונים אמרו לך, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, בבקשה, אתה רוצה לברוא את האדם, תברא את האדם. אמר הקדוש ברוך הוא משפט, אמר פסוק, זקנה אני הוא, מה פירוש דבר ואז זקנה אני הוא ואז שיבה אני אסבול? מה מונח כאן? אני אומר מה שכתוב במהרשה והמהרשה הזה ייתן לנו פתח להבנת העניין. אומר המהרשה אמר הקדוש בחור, הטענות שלכם נכונות. מה אתם אומרים? בשביל מה לברוא את האדם? האדם יחטא? האדם יחטא הנה קין רצח את אח שלו את הבל הנה דור אנוש חטא בעבודה זרה טענות נכונות מאוד אבל תדעו לכם שכל זה טענה נכונה עד הזקנה ועד זקנה אני הוא למה הכוונה עד זקנה אני הוא? המתינו עד שיבוא הזקן הראשון בבריאה. מי זה הזקן הראשון בבריאה? זה אברהם אבינו. אברהם אבינו, עבורו בראתי את העולם. דבר נוסף אומר המהרשה, ואז זקנן יהיו, אמתינו עד שאני אראה לעולם בתור זקן. מתי הקדום בחור נראה לעולם בתור זקן? תסתכלו ברש"י, פרשת יתרו. במעמד הר סיני, במעמד, סליחה, בקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא היה נראה כאיש מלחמה. במעמד הר סיני הוא היה נראה כזקן מלא רחמים. אמר הקדוש ברוך הוא, כל הטענות שלכ של דור אנוש וקין שרצח את אבל הכל נכון אתם יודעים למה זה קורה כי אין תורה אילו היה תורה בעולם אם האנשים היו מקבלים תורה זה לא היה קורה למה כי תורה היא הכוח שלה בראתי יצר הרע בראתי תורת תבלין אילו היינו מקבלים את התורה היינו יכולים להתגבר על היצרים שלנו הקבוצ ברוך הוא מכיר את המלאך הזה שנקרא יצר הרע ואומר לך אתה יכול להתגבר עליו מה הכוח להתגבר עליו על ידי זה שאתה תעסוק בתורה, תלמד תורה, הוא יכול להכניע את העץ הרע, יש לו כוחות להכניע את העץ הרע. נו, נפלא ביותר, חז"ל הקדושים אומרים במדרש בפרשת משפטים שהקדוש ברוך הוא ראה שדורו שדור, של נוח, רחמנא ליצן, הולך מדחי לדחי ועובר על כל העבורות שבעולם, כמו שכתוב בחז"ל. כי מלאה ארץ חמאס סברו על עבודה זרה ועל גילוי עריות ולא נחתם דינם אלא על הגזל. ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן את התורה לדורו של נוח, כך אומר המדרש פרשת משפטים. ומה כתוב שם אמרו דורו של נוח אמרו לו, אנחנו לא רוצים לקבל את התורה. מה שדי כי נעבדנו, לא רוצים לקבל את התורה. אנחנו לא רוצים ולא מעוניינים. ביקש הקדוש ברוך הוא לתת להם איסורים ולא רצו לקבל, רצה לתת להם תורה ולא רצו לקבל, לא רצו. השפע הגשמי שהיה להם באותו דור, חזרנו אומרים זור שנה אחת והיה להם אוכל ל-40 שנה, שפע כלכלי שאין כדוגמתו, השפע הזה הביא אותם להידרדרות עצומה מאין כמותה, אז מה צריך לעשות? אומרים חז"ל ביקש הכדור ברוך הוא ליתן תורה לדורו של נוח, ואמרו לו לא, מה שעדיין כן עבדנו, לא רוצים לעבוד את הכדור ברוך הוא, לא רוצים לקבל תורה לא רוצים לקבל תורה, אז העולם מתהפך, אילו הם היו מסכימים לקבל את התורה, היינו אחרי קבלת התורה, המלאכים דורו של נוער קיבל את התורה, ועד התורה משפרת אותם, כמו שכתב, המאור שבתורה, מחזירם למוטב, אבל סירבו לקבל את התורה. אם ככה אומר הקדוש ברוך הוא, ועד זקנה אני הוא, המתינו עד שתינתן תורה, תינתן תורה, יהיה להם כוח להתגבר על היצרים. פירוש נוסף אומר המערשיו, ועד זקנה אני הוא, המתינו עד שיבוא הזקן הראשון. מי זה הזקן הראשון? ידוע מה שרב צדוק אומר בספרים הקדושים שלו, אומר רבי צדוק מלובלין, שאיפה שנאמר דבר ראשון בתורה, הוא השורש להכל. איפה מופיע הזקנה? הראשון שביקש זקנה, אומרים חז"ל, היה אברהם אבינו. אברהם, אברהם תבע זקנה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תבע את הזקנה, ממך אני מתחיל, שנאמר, ואברהם זקן בא בימים. אברהם אבינו היה זקן, או שכתוב, באברהם ושרה זקנים באים בימים. הזקנה מופיעה לראשונה אצל אברהם, אברהם אבינו, שם מופיע העניין של הזקנה. יצחק אבינו טבע ייסורים והקדוש ברוך הוא נתן לו כמו שאומרים חז"ל הוא היה עיוור במשך חמישים ושבע שנים יעקב אבינו טבע שאדם שמגיע לפני שהוא מסתלק מן העולם שלא יסתלק בפתמיות כי בעבר אדם היה מתעטש ומת אמר יעקב אבינו ריבונו של עולם תאפשר לבן אדם לשוב בתשובה תן לו להיות חולה כמה זמן לפני שהוא נפטר, כדי שיוכל להתכונן, להכין צוואה, לצוות את הילדים שלו, להתכונן מעצמו, שחס וחלילה לא ישתלק מן העולם, בלי שום הכנה מוקדמת. התעטש ומת. אז נכון שבן אדם שמתעטש ומת, אז הוא עושה תשובה כל לילה, כי כמו שאנחנו אומרים, קריאת שמע על המיטה, אבל אדם שמרגיש שקיצו קרוב, התשובה שלו היא אחרת, חשבון הנפש שלו הוא אחר לגמרי, ודאי שאנחנו צריכים לעשות את זה כל לילה, אבל המציאות היא שרק סמוך למוות, אמר הקדוש ברוך הוא יפה ביקשת ממך, אני מתחיל, שנאמר ויוגז ליוסף הנה אביך חולה, הוא החולי הראשון שבא לעולם. אברהם טבע זקנה והוא היה הזקן הראשון. אמר הקדוש ברוך <אכל> הוא למלאכים, כל הטענות שלכם, בשביל מה? מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, תראה, תראה את דור אנוש, תראה את הבן של אדם הראשון, הכל נכון. המתינו עד שיברא האדם הזה שעבורו בראתי את העולם. מי זה? את זיקנה אני הוא, המתינו האדם הזה שנאמר בו פעם ראשונה זיקנה. מי האיש הזה? אברהם אבינו. שנאמר אלה תולדות השמיים וארץ בהיברם, אל תקרי בהיברם אלא באברהם. זאת אומרת העולם נברא בזכותו של אברהם אבינו ולמענו של אברהם אבינו. אומר הספר זרע ברך. שלושת הכיתות של המלאכים האלה, אלה היו שלושת המלאכים. שלושת המלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו. למה הוא שלח שלוש? הוא יכל לשלוח רק אחד לרפא את אברהם, מקסימום שניים יבוא גם רפאל לרפא את אברהם ואיתו ביחד מיכאל לבשר לשרה. גבריאל בא להפוך את סדום, למה אתה צריך לבוא? תישאר בצומת סדום, תמתין עד שיבוא המלאך הנוסף וילך איתך, בשביל מה באת? אומר הספר זרע ברך, שלושת המלאכים האלה שהגיעו, הגיעו כדי לראות את דמותו של אברהם אבינו. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, מלאכים בואו רגע אתם זוכרים שאתם אמרתם לי, ואז זקנה אני הוא, ואז ציבה אני אסבול, אני עשיתי, אני אסע, אני אבוא, בשביל מה לברוא את האדם? מה אנוש כתזכרנו, ואמרתי לכם, ואז זקנה אני הוא, הנה בואו תראו את הזקן הזה. אתם זוכרים שאמרתי לכם, ואז זקנה, יבוא זקן אחד לעולם, הנה חלפו להם, ברוך השם חלפו להם. אלפיים וחמישים שנה בבריאת העולם, הגיע הזקן הזה, מדובר שאברהם אבינו בגיל תשעים ותשע בשלישי למילה, אברהם אבינו נולד ב-1948, עכשיו אתה מדבר איתי כעבור מאה שנה, כמעט אלפיים חמישים שנה לבריאת העולם, הנה, זהו האדם. ושלושת המלאכים האלה שבאו, אלה שלושת המלאכים האלה שבאו לבקר את אברהם אבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם זוכרים שאמרתי לכם ואז יקנה אני הוא, כאשר טענתם מהאנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, הנה זה האדם, עליו דיברתי, זה איש, תבואו לראות אותו. אומר הספר זרע ברך, ולמה דווקא שלושה מלאכים? אומר הזרע ברך, פשוט מאוד. אומר הזרע ברך, יש פסוק, ב... יש פסוק בספר דניאל, וגווייתו כתרשיש. חז"ל במדרש אומר וגווייתו, גוויה אחת של מלאך יכול להחזיק שליש עולם וכתרשיש, כתרי שיש, שתי שישיות כל מלאך יכול להחזיק שליש עולם אם באו שלושה מלאכים, אלא מלאכים שמחזיקים עולם מלא אומר תוספות בפסחים, העולם מחולק לשלושה חלקים כמו שאנחנו אומרים במשנה באבות על התורה, על עבודה ועל גמילות חסדים, על האמת ועל השלום ועל הדין אתה מוצא שכל דבר מחולק לשלושה, יש לנו שלושה אבות, העולם מחולק לשלושה חלקים. מה הם שלושת החלקים? אומר תוספות, שליש עולם ים, מים, שליש עולם מקום יישוב בני אדם ושליש עולם מדבר. כמובן שאין זה חלוקה סימטרית, זה לא חלוקה של שליש מים ושליש מקום יישוב בני אדם ושליש מדבר. העולם מחולק לשלושה חלקים לא סימטריים, לא סימטריים. ואם החלוקה היא לא סימטרית, כמובן שיש לך יותר מים מאשר, מאשר מקום יישוב בני אדם. וכמובן שיש לך יותר מאשר גם מקום המדברות. המים, כמו שאנחנו יודעים היום, הוא שני שליש מהעולם. אבל החלוקה היא כזאת, חלוקה לשלוש. אומר הספר זרע ברך, כשהקדור ברוך הוא נועט עם המלאכים לברוא את העולם, הוא נועט עם שלושת המלאכים האלה הממונים על העולם. מי על המלאכים הממונים על העולם? אחד הממונה על המים, אחד הממונה על מקום יישוב בני אדם, אחד ממונה על המדברות, ושאל אותם הם לברוא את האדם, לברוא את האדם, זה מה שהוא שאל אותם. אלה המלאכים האלה, אומר הספר זרע ברך, אם יש שלושת המלאכים האלה, עכשיו תבין את המדרש בבראשית. אומר המדרש, איך הם באו המלאכים האלה? אחד בצורה של רב חובל, למה? כיוון שהוא הממונה על מקום הים, הוא הממונה על מקום שבו נמצאים ספנים, ורב חובל הוא הראש של הספינה, הוא הראש של האונייה, אז הוא האחראי על המים, אז הוא בא לשם בלבוש של רב חובל. השני בא בדמות של, של אופה, כי הוא גם במקום יישוב בני אדם. איפה יישוב בני אדם? אנשים, ברוך השם, חיים על לחם, חיים על מזונות, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, כמו שאנחנו מכירים פה בעיר הזאת, שחנות אחת בגדים והשנייה לחם, ויש כנראה הסכמים ביניהם. אבל זה החלוקה, מקום יישוב בני אדם, אנשים חיים מסביב ללחם. השלישי שבא בדמות של ערבי הוא הממונה על מקום המדברות ששם מתגוררים הערבים. אלה שלושת המלאכים. אז איך הם באו? כל אחד בא עם דגל שמייצג את התפקיד שלו. אז הוא הלך עם בגדי רב חובל כי הוא אחראי על המים. הוא בא בדמות של אופה כי הוא מייצג את המקום ששם בני אדם אוכלים. הוא בא בדמות של ערבי, הוא מייצג את הדמות ששם חיים במדברות. אז כל מלאך שהלך עם דגל זה לאו דווקא דגל שאנחנו מחזיקים, יש לנו דגל. הכוונה שכל אחד הלך עם דגל, כל אחד הלך עם סמל שמסביר את תפקידו בעולם הזה. נחזור בחזרה למלאכים בשעת מתן תורה. אומרים חז"ל שבשעת מתן תורה כל מלאך מ-22 אלף המלאכים רכב אלוקים ריבותיים אלפי שינן כל מלאך מהמלאכים היה לבוש עם דגל היה לו דגל ביד מה זה דגל תפקיד? עם ישראל ראו את זה אמרו בבקשה ריבונו של עולם נרננה בישועתך ובשם אלוקינו נדגול גם אנחנו רוצים לדעת מה תפקידנו בעולם הזה אין לך דבר טוב יותר מתוקן יותר כשבן אדם יודע מה תפקידו בזמן הנביאים, אדם היה בא לנביא, והנביא היה אומר לו, אז כך וכך תפקידך. היום אין לנו את זה. אמרו עם ישראל, ריבונו שלמה, אנחנו רוצים לדעת כל אחד מהתפקיד שלו. אחר כך, כשהיו שבטים... וכל שבט קיבל את הנחלה שלו ואת חלקו, כל אחד ידע, כמו שיעקב בירך אותם. את הברכה שיעקב בירך אותם, פרשת וזאת הברכה שנקרא בעזרת השם בשבת קודש, משה רבנו בירך אותם, איש כברכתו בירך אותם, וזאת הברכה אשר בירך משה, איש האלוקים ובני ישראל לפני מותו, הברכה שם קיבלו תפקידים, זה לא סתם שהוא בירך אותם, הוא הטיל על כל אחד זבולון לחוף ימים ישכון, מה התפקיד שלו? להיות צפן. יששכר, חמור גרם, הוא צריך לשבת וללמוד. כל אחד קיבל את התפקיד שלו. אמרו המשרד, ריבונו של עולם, גם אנחנו רוצים לדעת את התפקיד שלנו. אם ככה, כשאנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדה גבר, מה זה מעשה איש ופקודתו? מעשה איש ותפקידו ועלילות מצדה גבר. עם אלה הדברים, בואו ננסה להבין דבר פלא. שמופיע בדברי חז"ל, ננסה לבאר אותו עד כמה שידנו משגת ועד כמה שהזמן יאפשר לנו. ישנה גמרא במסכת פסחים בדף נ', מספרת הגמרא, אומרת הגמרא רבי יוסף בריידר רבי יהושע בן לוי חלש. רבי יוסף הבן של רבי יהושע בן לוי נחלש מאוד רחמנא ליצן והסתלק מן העולם. הוא הסתלק מן העולם עבר מן קומה כזאת עברו על אחיה הוא חזר בחזרה לחיים אבל עדיין הייתה בתרדמת לאחר שברוך השם הוא חזר לאיתנו כי הדר אומרת הגמרא שהוא חזר בחזרה לאיתנו אמר לעבוע שאל אותו אבא שלו מהי חזית? היית למעלה באותו זמן מה ראית כשהיית למעלה? אמר לי עולם הפוך ראיתי ראיתי דבר מוזר מאוד ראיתי עולם הפוך מה ראית שם עולם הפוך? עליונים למטה ותחתונים למעלה אמר לו בני עולם ברור ראית. מה הוא ראה? הוא ראה דבר משונה מה משונה? אנשים שנחשבים פה לאנשים חשובים עליונים לא נמצאים בקדמת הבמה. והם אנשים שנחשבים כאן כתחתונים, אנשים שאתה לא מייקר אותם ומייחס להם חשיבות עליונה, הם נמצאים בקדמת הבמה. אז היה נראה לו שהעולם הזה הוא עולם הפוך. והוא אמר עולם הפוך ראיתם, אמר לאבא שלו עולם ברור ראיתם. מה זה עולם ברור ראיתם? ישנם אנשים שאתה, נראים לך אנשים גדולים, אבל אולי הם לא בדיוק, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. ככה פשוטם של דברים שנראה להסביר את הדברים. רבותיי, ידוע לכולם שעשו הרשע, כך מובא בירושלמי בנדרים, שעשו הרשע ביקש לשבת בין צדיקים בגן עדן. כתוב, התעטף בטליתו, והיה בטוח שמקומו בין הגן עדן. והקדוש ברוך הוא תפס אותו, הוציא אותו מגן עדן, וזרק אותו משם. משם הורידך נאום השם, הקדוש ברוך הוא הוציא אותו מגן עדן. למה היה עשו בטוח שמגיע לו גן עדן, על מה ולמה מגיע לו השכר הזה? התשובה פשוטה מאוד. כי אמר עשו, אני מספר אחד בכיבוד אב, אב, אין לי, לי מתחרה בכיב חז"ל הקדושים אומרים שעשו היה מספר אחד בכיבוד אב האם. אני לא יודע, אבל אב ודאי. אמר רבי שמעון בגמניאל, אני מספר אחד בכיבוד אב, אבל לא הגעתי לדרגה של עשו. למה? כי אני לא מחליף את הבגדים שלי כשאני בא לישיבה מהישיבה, אני לא נכנס לאבא שלי רבן גמניאל ומחליף את הבגדים לבגדים מכובדים יותר. עם אותם בגדים שאני בא מהישיבה, עם אותם בגדים אני נכנס לבקר את אבא. עשו לא ככה. עשו בא לבקר את אבא שלו הוא לובש את בגדי עשיו החמודות, בגדי האדם הראשון, את הבגדים שהוא לקח מנמרוד, הוא לובש בגדים מיוחדים כשהוא נכנס לבקר את אבא שלו. בגדי מלכות! למה? הוא הולך לבקר את אבא שלו. אבא שלו עיוור. אבא שלו עיוור, מ-57 שנים, מגיל 123 עד 180 שנה, יצחק אבינו עיוור. הוא לא רואה אם אתה לובש שטריימל ובקיצ'ה, או שאתה לובש ח... חליפה, עופרק וכובע קנייץ'. הוא לא רואה. אתה יכול להיכנס איך שאתה רוצה, הוא לא רואה, הוא לא יודע איך אתה. כמובן שיש לו ראייה מהעין השלישית שיש לנו, ראייה רוחנית. זה ודאי שיש ליצחק אבינו. אבל כשאתה מדבר איתי על לבוש שאדם מלביש, למה צריך להלביש גדים חדשים? אצל עשיו היה ברור שהולכים למצוות כיבוד אב האם, מתלבשים בבגדי מלכות. אמר רבי שמעון בגמניאל, אין כמוני בכיבוד אב האם, אני מספר אחד. אבל עדיין לא הגעתי לדרגה הזאת של עשיו הרשע. ועם כל זה? אומרים לך על זה חיצונית, חיצונית עשיו שיחק אותה כמספר אחד בכיבוד אב האם. אבל מה היה בלב שלו? ויאמר עשיו בליבו יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. הפשוטם של דברים שאתה מפרש אותם הוא מחכה שאבא שלו יסתלק מן העולם כדי לבוא נקמה ביעקב אבינו שנטל ממנו את הברכות. אבל חז"ל הקדושים לומדים לא ככה חז"ל במדרש אומרים, יקרבו ימי אבל אבי, אני אקרב את הימים של האבל של אבא שלי. אני אקרב אותם, אני אקרב את יום מיטתו, אני אגרום לו שימות לפני הזמן. למי הוא אמר את זה? ויאמר עשו בליבו, זה היה בלב, אף אחד לא ראה. איך, אומרים, איך אמר, נאמר בספר שמואל, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אומרת התורה, ויאמר עשו בליבו, אתה, מה שנקרא חיצונית, חז"ל מכנים אותו, כסף שיגים מצופה על חרס, שפתיים דולקות ולב רע. הוא אומר מה? מדבר גדולות, כיבוד אב ההם, אבל תראה, כל כולו ריקבון, זה מה שהיה המהות שלו. ללמד אותנו, שאדם לא תמיד מה שהוא רואה בעיניים, זה מה שנעשה בליבו של האדם. אז עשיו בטוח, כי את אבא שלי, עשיתי את זה, רוצה לשבת בין צדיקים לגן עזן, מה עושה הקדוש ברוך הוא? גורר אותו משם, שנאמר משם הוא נאום השם. אז מה אתה מתפלא? אתה מתפלא שאתה רואה אנשים עליונים נמצאים למטה? הנה אדם עליון בכיבוד אב עליון! ותראה איפה הוא נמצא, גוררים אותו משם, הוא לא נמצא באותו מהות, הוא לא שייך בכלל לעניין הזה, נו נפלא ביותר. נשאלת השאלה, אז מה פירוש דבר אמר לו עולם ברור הייתה? אני רוצה בעזרת השם ללמוד עוד סוגיה אחת, והסוגיה הזאת תכניס אותנו קצת אל האווירה, תביא אותנו אל המצב הזה, שתסביר לנו את הסוגיה הזאת של מעשה איש ופקודתו, כל אחד והתפקיד שלו כאן בעולם הזה. אני רוצה לפתוח בספר סדר הדורות. ספר סדר הדורות זה הספר שכולנו מכירים אותו מדבר על אחד מגדולי ישראל בשם רבי יהודה מופיע שמו רבי יהושע בן אלם זה שמו רבי יהושע בן אלם מספר המדרש סיפור שמוכר בחלק מהמקומות מכירים אותו ומסופר הסיפור עליו רבי יהושע בן אלם אני אקרא את הדברים כפי שמופיעים בספר סדר הדורות רבי יהושע בן אלם הגידו לו בחלום שמח בלבבך שאתה וננס הקצב מושבו ומושבך בגן עדן וחלקו וחלקך שווים כאחד. אמרו לו מהשמיים שהוא רבי יהושע בן אלם אחד מגדולי רבותינו אמור לשבת בגן עדן כיסא לידו אמור לשבת ננס הקצב. כשניאור רבי יהושע חשב בליבו אמר אוי לי שמיום שנולדתי הייתי תמיד ביראת קוני ולא עמלתי אלא בתורה ולא הלכתי ארבע עמות בלא ציצית ותפילין והיו לי שמונים תלמידים ועכשיו שקולים מעשיי ותורתי עם ננס הקצב? לא הבנתי. אני מיום לדתי לא הסחתי דעתי מדעת קוני. יום אחד לא הסחתי דעתי מדעת קוני. העמדתי שמונים תלמידים, שמונים תלמידים מובחרים בישיבה של רבי יהושע בן אלם. אומרים לו בחלום, אתה יודע ליד מי אתה יושב? הוא היה בטוח שהוא הולך לשבת ליד אחד האמוראים? ליד אחד מגדולי התנאים? לא! הוא אמור לשבת ליד ננס הקצב לא פחות ולא יותר. הודיע באותו יום רבי יהושע בן אלם, שהוא מתפטר מתפקידו אני לא הולך יותר לעסוק בתפקיד הזה אני מתפטר מתפקידי כראש ישיבה שלח לתלמידיו ואמר תדעו שלא אכנס לבית המדרש אני לא הולך להיכנס יותר לבית המדרש לא הולך להמשיך בתפקיד שלי עד שאראה מיהו האיש הזה ומה את המעשיו שהוא חברי בגן עדן אולי הוא מה שנקרא מלבב צדיקים שבדור, אולי האדם נסתר, אני לא יודע, אולי הוא נקרא ננס הקצב, אבל הוא מעשה, הוא אחד מגדולי ישראל. הוא מכנה את עצמו ננס הקצב, כמו שמצאנו רבי יוחנן הסנדלן, מצאנו רבי יצחק הנפח, מצאנו אנשים שעסקו למלאכתם והיו גדולי ישראל. אולי ננס הקצב, זה אחד מגדולי רבותינו, שהוא מסתיר את עצמו. מאיפה אנחנו יודעים? מיד הלך עם תלמידיו מעיר לעיר ושאל בשם האיש ובשם אביו. הוא הלך לחפש את ננס הקצב ועבר ממקום למק לא היה אפשרויות היום להקיש ננס הקצב, היית יודע איפה החנות שלו נמצאת. אין לו שום אפשרות לגלות איפה ננס הקצב נמצא, הם עוברים מעיר לעיר. בארץ ישראל עוברים מעיר לעיר, מחפשים חנות שעליה כתוב אטליז של ננס הקצב. אין. יום אחד הגיעו, מצאו את המקום הזה, שננס הקצב יש לו אטליז. טוב, הוא נכנס מיד, שואלים, איפה ננס הקצב? בבקשה, הנה ננס הקצב. שואל אותו, למה אתה מחפש אותו? מה, מה אתם מחפשים את ננס הקצב? אמרו להם, תשמע, יש אדם שבשקרה בשם רבי יהושע בן אלם, אחד הצדיקים, רוצה להיפגש איתו, רוצה לדבר איתו, אנא ממך בבקשה, תאפשר לו להיפגש איתו. טוב, פוגש אותו רבי יהושע בן אלם, ואומר לו, תגיד לי, מה מעשיך? תגיד לי בבקשה, מה אתה עושה? אמר לו, תדע לך. בהתחלה, דרך אגב, אומר, אומר הספר, סדר הדורות, שרבי יהושע בן אלם לא האמין ש... שאינן עשה קצב לא האמין שרבי יהושע בן אלם קורא לו. הוא אומר, מי אני שמה פתאום יקראו לי? על מה ולמה? יקראו לי לדבר עם אדם כמו רבי יהושע בן אלם, הוא חשב שמלגלגים עליו. אמרו לו, לא, הוא רוצה לראות אותך ודבר חשוב. הוא בא לפניו, אחרי שגילו איפה הוא נמצא, בא אל הרבי יהושע בן אלם ואמר, תגיד, ספר לי מה מעשיך. והוא מספר לו, נצלצלת לו בפנים, נספר לו. אמר לו, תשמע, ספר לי מה אתה עושה, תן לי את הלוז היומי שלך, תספר לי מה מעשיך. א� בשש וחצי אני בבית הכנסת, עד שבע וחצי מתפלל שחרית, נשאר בבית הכנסת עד רבע לשמונה לומר עוד פרשת אמן, פרשת העירה, פרשת התשובה, אומר קצת שתיים מקרא ואחד תרגום, ואחרי זה ברבע לשמונה אני הולך לאבא שלי. אבא שלי אדם מבוגר, הוא לא יכול להסתדר לבד, אני בא אליו, רוחץ אותו, מושיב אותו על הכיסא, מתפלל איתו שחרית, הוא גומר להתפלל שחרית, אני מניח לו פת שחרית על השולחן, מחכה שהוא מסיים לאכול שם לו על השולחן את הספרים, חוק לישראל, כל מה שצריך, ובתשע וחצי אני פותח את האטליז, והאטליז הזה פתוח עד אחד וחצי. באחד וחצי אני חוזר לביתו של אבי, ואני מטפל בו, נותן לו לאכול צהריים, משכיב אותו במיטה, הוא נכנס למיטה בשעה שתיים וחצי, עד ארבע הוא ישן, בארבע אני מוציא אותו מהמיטה, שם אותו ליד השולחן, שם לו על השולחן אבטיח קר ומילון, שם לו על שולחן שתייה קרה, חוזר בחזרה לעבודה, פותח מארבע וחצי עד שבע וחצי, ואחרי ערבית אני בא לאבא, נמצא אצלו בין שמונה לתשע וחצי, בתשע וחצי אני הולך לשיעור דף היומי, יושב שם עד עשר וחצי, ב-11 אני מגיע הביתה, מדבר קצת עם בני המשפחה, וב-11 וחצי אני הולך לישון עד הבוקר, זה סדר היום שלי, בשבת אני נמצא אצל ההורים קצת יותר, זה סדר היום. אמר לו רבי יהושע בן אלם, ככה, עמד רבי יהושע בן אלם ונשקו על ראשו, ואמר לו, בני, אשריך ואשרי גורלך, מה טוב ומה נעים ואשרי חלקי שזכיתי להיות חברך בגן עדן. אה, לא ידעתי שיש כזה בן אדם כמו רבי יהושע, כמו ננס הקצב. אני מאושר שאתה החבר שלי בגן עדן. נפלא ביותר. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. בהתחלה כששמר רבי יהושע בן אלם, שננס הקצב אמור לשבת לידו בגן עדן, הוא אמור לשבת לידו בגן עדן, אז הוא נותן לו? הוא חושב שננס הקצב היה יהודי פשוט? לא סתם הוא מצליח לשבת בגן עדן ליד רבי יהושע בן הלם, אחד מגדולי רבותינו. הוא יושב ביחד איתו, ננס הקצב, לא היה לו ספק שהוא אמור לשבת ליד מישהו גדול. אם היו מבשרים לו שהוא אמור לשבת ליד רבי יהושע בן הלם, הוא לא הלך לחפש אותו. הוא אמר, ברוך השם, אני בסדר גמור. רבי יהושע בן הלם רק ניסה לחשוב. אני מיום עומדי על דעת קוני, לא הסחתי דעתי מדעת הבורא יתברך, ולא הלכתי בלי תפילין ובלי ציצית. העמדתי 80 תלמידים, אתה שם אותי על אותו קו אותו כף מאזניים אני ורבי יהושע בן אלם, אז למה אני צריך לקחת על אחריותי על הכתפיים שלי 80 תלמידים ולדאוג בהם וללמד אותם? לשם מה אני צריך את זה? אני אתח חנות אטליס ואני אעשה מה שהוא עושה ואני אקבל אותו מעמד בגן עדן אני צריך לעמוד ולא להסיח את דעתי מדעת קוני ולקבל אותו מעמד? מה כתוב כאן? אני רוצה ברשותכם ללמוד עוד קטע אחד והקטע הזה מופיע במדרש בפרשת פקודי בסוף המדרש אומר המדרש רבה נקרא את המעשה מעשה ידוע מאוד מעשה ברבי שמעון בן חלפתא שבא ערב שבת ולא היה לו ממה להתפרנס רבי שמעון בן חלפתא ערב שבת ואין לו מה להתפרנס אין ממה לעשות שבת הכוונה אין מה לעשות שבת זה אין מה לעשות שבת אין שום דבר אין מה לעשות שבת זה אין חלות אין מרק אין בשר אין דגים אין לפתן אין שתייה אין כלום שום דבר אומרת לו אשתו בעלי היקר אין מה לעשות שבת אמר, עד כמה דקות אני יוצא להביא פרנסה הביתה. יצא חוץ לעיר והתפלל לפני האלוקים. וניתנה לו אבן טובה מן השמיים. הגיע, הוא קיבל אבן טובה מן השמיים? מה הוא עשה? אבן טובה. יום שישי, שעה ארבע אחרי צהריים, בשבע נכנסת שבת, שתיים אחרי צהריים, בשבע נכנסת שבת. מה הוא עושה? הלך לצ'יינג, מקום ששם נותנים כסף עבור ערבות, הוא ניגש שם לסוחר, אבנים טובות ומרגליות, שואל, כמה שווה האבן הזו? אמר לו, אבן הזאת, אתה יכול להתפר האבן הזאת שווה מיליונים, מיליונים שווה האבן הזאת. האבן הזאת, תן לי בבקשה 100 שקלים, אני אלך לקנות מה שאני צריך לצורכי שבת, אחרי שבת נדבר. נתן לו 100 שקלים, שם את האבן בכספת, חזר, הלך לצרכנייה, קנה שם מוצרים. קנה שלוש חלות ב-10 שקל, קופסה דגים ב-10 שקל, קנה מגש של עופות, וקנה גם לפתן, וקנה קצת ירקות, והכל היה מוכן, הביא שתייה, 100 שקל, שני שקיות מהצרכנייה, בא הביתה, אומר לאשתו, הרבנית, יש אוכל לשבת. כשהוא חוזר הביתה עם השקיות, הסקי, שואלת אותו אשתו, מאיפה זה? מאיפה הבאת את השקיות האלה? זה עולה כסף, מה שקנית פה, 100 שקלים, 150 שקלים. מהיכן הבאת את הכסף לזה? אמר לה ממה שפרנס הקדוש ברוך הוא, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אמרה לו, אם אין אתה אומר לי מהיכן הם, אינני תואמת כלום. אם אתה לא אומר לי מאיפה זה, אני לא תואמת שום דבר. אתה תישאר עם השקיות, אני לא מתכוונת לטול ידיים על החלות האלה, לא מתכוונת לאכול את הדגים מהשימורים, לא מתכוונת לאכול את הבשר, אני גם לא הולכת לבשל את הבשר הזה. הבשר הזה ייכנס למקפיא, אני לא הולכת לאכול מזה. התחיל מספר לה. אומר רבי שמעון, מספר לרעייתו את הסיפור. אמרת שאין מה לאכול, יצאתי מחוץ העיר, התפללתי לפני האלוקים, וניתנה לי אבן זו מן השמיים. הוא שמע לתפילתי ונתן לי אבן יקרה מן השמיים. אמר, אמרה לו, אינני תואמת כלום, עד שתאמר לי שתחזירנה במוצאי שבת. אני לא מתכוונת לטעום מהאוכל הזה, עד שתתחייב עכשיו, שאתה במוצאי שבת לוקח כמה שעלה השקיות האלה, 100 שקלים, מחזיר בחזרה את הכסף לצ'נג', לוקח את האבן היקרה ומחזיר אותה חזרה לשמיים. אמר לה, למה? אמרה לו, אינני רוצה שיהיה שולחנך חסר ושולחן חברך מלא. אני לא רוצה שירד לנו משהו מהשכר העתידי לעולם הבא. אם אני לא רוצה שירד משהו מהשכר לעולם הבא, אז אני מבקש שתיקח את הכסף, תחזיר אותו לציינג, תיקח את האבן, תחזיר אותה לשמיים. טוב, אמר לה, בסדר גמור. שבת הגיע, הוא הלך, רבי שמעון בן חלבתא, הלך לרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. הלך אליו לשבת וסיפר לו את כל הסיפור וסיפר לו על הוויכוח שהתנהל בינו לבין רעייתו הרבנית הצדקנית. אמר לה למה? כיוון שהיא חוששת שהיא יחסר לה בעולם הבא. אמר לו רבי לך אמור לה בשמי אם יהיה שולחנך חסר אני אמלנו משלי. תגיד לה שלא תדאג אם יהיה חסר משהו בשולחן העתידי שאתה והיא, והיא אמורים לקבל בעולם הבא אני אתן מהחלק שלי אתן לכם. חזר הביתה ואמרה, אמר את זה לרעייתו. היה בטוח שאשתו תגיד, אה, אם הוא ממלא משלי, אז אני רגועה, הכל בסדר. לא כך. אמרה לו, בבקשה, בוא איתי לרבנו הקדוש, אני רוצה לדבר איתו. בבקשה, בוא ניכנס, אני אדבר איתו. אמרה לו רבי, וכי רואה אדם לחברו לעולם הבא, יש מצב כזה שאתה תראה אותי בעולם הבא, תדבר איתי ותתן מהחלק, אין מצב כזה. והלא כל צדיק וצדיק, יש לו עולם בפני עצמו שנאמר, כי הולך אדם לבית עולמו, לכל צדיק עולם משלו. כלומר, אתה רבי נולדת עם ניסיון של עשירות, אני נולדתי עם ניסיון של עוני. אנחנו לא ניפגש בכלל בעולם הבא. אין לנו שום נקודת מפגש. אם אין לנו שום נקודת מפגש, אז בבקשה, אתה לא יכול לתת מחלקך. רבי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. מה הסיפור הגדול שהקדוש ברוך הוא צריך לתת לו אבן מן השמיים, והוא צריך להחזיר את האבן מן השמיים, ולהמשיך את הניסיון של העוני? מה מונח כאן בכל העניין הזה? רבי עומד בניסיון של עושר, והוא בניסיון של עוני, וכל אחד אומר, אומר את רעייתו של רבנו הקדוש. אומרת רעייתו של רבי שמעון חלפת על רבנו הקדוש, אנחנו לא ניפגש בעולם הבא. אין לנו שום נקודת מפגש, כי כל אדם הולך לעולמו, ואתה העולם שלך זה עולם של השירות, הניסיונות שלך הם ניסיונות של השירות, ואנחנו לא ניפגש בעולם הבא, לכל אחד עולם משלו. רבנו הרמח"ל במסילת ישרים אומר, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שהתברר ויתעמת אצל האדם, מה חובתו בעולמו. מה זה בעולמו? בעולם, מה זה בעולמו? לכל אחד עולם משלו. לכל אחד עולם משלו, לכל אחד תפקיד משלו. ושבן אדם מקיים את התפקיד שלו בעולם הזה, הוא הגיע אל היעד. מי כותב את זה? בספר המביט בהקדמה, כותב הרב מטרני דבר נפלא. כותב המביט יסוד נפלא. דע לך, משל למלך, שאמר לשני עבדיו להעביר שקים מצד אחד לצד השני. לאחד אמר להעביר עשר שקים, לאחד אמר להעביר מאה שקים. זה שאמר לו להעביר עשר שקים, העביר את כל העשר השקים לצד השני. זה שאמר לו להעביר מאה שקים, העביר תשעים או שמונה שקים. נשארו שני שקים בצד. המלך מגיע ורואה שאחד קיים את כל מה שהוא אמר, עשרה שקים. השני עשה פי עשר ממנו, פי עשר. הוא העביר מאה שקים פחות שתיים, פי עשר ממנו. ניגש המלך לאותו אדם שהעביר עשרה שקים, נתן לו אלף דולר. שמחה איש שמחה גדולה. אם הוא קיבל על עשרה שקים אלף דולר, אז אני תשעת אלפים ושמונה מאות דולר איזה שמחה התמלא בחיוך, המלך התקרב וסתר לו בפנים שתי סתירות. אמר לו, למה? אמר, על כל שק שאישרתי, אישרת תקבל סטירה. אומר, אבל העברתי 98. חשבתי שאתה יכול לתת לי 9,800 דולר. אמר לו המלך, שוטה שקמותך. אותו יהודי שאמרתי לו להעביר עשרה שקים, הייתי בטוח שהוא לא יעביר יותר מאשר שתי שקים, שלושה שקים, חמישה שקים. וזאת למה? האדם חולה לב עם קוצר נשימה, בקושי זז, בקושי הולך. אמרתי, אם הוא בכוחות הדלים שלו יעביר חמישה שקים ממקום למקום, הוא מקבל מדליה. כל הכבוד לו. אתה עם כמה? אתה עם כוחות של אריה. אתה ברוך השם עם כוחות עצומים. אדם צעיר במלוא כוחה, הכל עובד טוב. מה התעצלת ולא העברת שתי שקים? אומר המבי, תדע לך שהקדוש ברוך הוא מוריד אדם לעולם הזה, הוא מוריד אדם עם תפקיד. ונותן לו כוחות ויכולות, ולפי התפקיד והיכולות, כך האדם מקבל את האפשרויות בעולם הזה. הוא מקבל את האפשרויות, הוא מקבל את הכוחות, מקבל את היכולות, ועל פי זה הוא נידון. אדם שנולד עם מוגבלות מסוימת, לא נידון כמו אדם שנולד שלם בגופו, ושלם בממונו, ושלם בתורתו. אדם שנולד במוגבלות שכלית, ולא מסוגל ללמוד כל כך הרבה, ולא מסוגל לזכור כל כך הרבה, לפונקציה רעה, הוא יקבל את השכר על הצער. ואם אדם כזה מסוגל ללמוד שורה אחת ביום ולומד עשרים שורות ביום, אז השכר שלו כפול. אדם כזה הוא מבחינת תחתונים שאתה לא מייחס לו חשיבות שנמצא למעלה. לעומת זה אדם שיש לו כוחות עם זיכרון פנומנלי שיכול ללמוד עשרה דפים ביום בעל פה ולזכור אותם על בורים, ובמקום זה לומד דף אחד ולא בגלל שהוא לומד דף אחד כי הוא רוצה ללמוד את זה בעיון, אלא הוא פחות משקיע. אדם הזה הוא מבחינת עליונים. אבל עליונים שהם למטה, כי הוא לא מילא את הייעוד שלו. אומר המביט, המבחן של הקדוש ברוך הוא, הוא לפי התפקיד שנתנו לך, הוא לפי היכולות שנתנו לך. אם קיבלת תפקיד, ויש לך כוחות ויש לך יכולות, ולא עשית את זה, לא ביצעת את זה, תיענש על הדבר הזה. למה תיענש? נתתי לך כוחות, נתתי לך אפשרויות, נתתי לך יכולות, ולא עשית. מעשה איש ופקודתו ועלילות מצדה גבר. על פי מה שנתת לך מעשה איש ותפקידו, על פי זה אתה תהיה נידון ועל פי זה תהיה נידון את הלילות מצעדי גבר. אתה תהיה נידון על מה שהורדתי אותך כאן לעולם הזה ונתתי לך את התפקיד. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. מה התפקיד של רבי יהושע בן אלם להעמיד 80 תלמידים ולא להסיח את דעתו מדעת קונו, אפילו לא רגע אחד. הוא הגיע למיצוי של התפקיד שלו, הוא יושב בגן עדן. לידו מי יושב? ידו יישב ננס הקצב. למה ננס הקצב? כי ננס הקצב, התפקיד שלו בעולם הזה, אתה יודע מה התפקיד שלו? מעשה איש ופקודתו להיות סמל בכיבוד אב האם. כשהוא קיים את הייעוד שלו בעולם הזה, הוא יישב ליד ננס, ליד רבי ישוע בן אלם. למה? כי מעשה איש ופקודתו, כל אחד מהם מילא את התפקיד שלו כמו שצריך. וזה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא דן בראש השנה. שהקדוש ברוך הוא הוריד נשמה לעולם הזה, הוריד נשמה עם תפקיד מסוים. אחד התפקיד שלו להיות ראש ישיבה, אחד התפקיד שלו להיות מורה, אחד התפקיד שלו להיות בעל מלאכה מסוג כזה, אחד בעל מלאכה מסוג כזה, אחד קיבל יכולות ללמוד עם כישורים כאלה, ואחד עם כישורים כאלה, ואחד צריך ללמוד כל דבר 400 פעם עד שהוא זוכר, ואחד צריך ללמוד ארבע פעמים עד שהוא זוכר, כל אחד עם הכוחות והיכולות שלו, אם ביצעת את מה שאתה צריך ומה שאתה יכול עד תום, ביצעת את תפקידך באמונה, ועל כך תקבל שכר. אם היכולת שלך הוא להעביר עשר שקים והעברת עשר, תקבל אלף דולר על כל שק מאה דולר. למה? כי עשית בכוחות שלך, ביכולות שלך, עשית את המיטב ואת המרב, וזה מעשה איש ופקודתו. השני, כוחות עצומים, כוחות נפלאים, העביר 98 עסקים, אבל הוא לא קיים את תפקידו בעולם הזה. תפקידנו בעולם הזה הוא לעשות מעשה איש ופקודתו, ועלילות משדה גבר. אנחנו ניגשים לתפילות או שנה רבה, אל חיתום הדין, כל אחד והתפקיד שלו, ויהי רצון מלפני אבינו שבשמיים. כשאתה הולך למסור עכשיו את ה... תקים לשלוחים, שיהיה מעשה איש ופקודתו, כל אחד בתפקיד שלו יזכה לקבל את כל מה שהקדוש ברוך הוא כתב אותנו בראש השנה וחתם אותנו ביום הכיפורים, או כלשונו של הרקתנו, הרקנתי, שפט אותנו בראש השנה, כתב אותנו ביום הכיפורים ויחתום אותנו בראש רבה, יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא יחתום את כולנו הקדוש ברוך הוא ייתן את הפית כתבה לכולנו שנזכה כולם בעזרת השם כל היושבים כאן וכל המאזינים וכל הצופים יזכו כולם לשנה טובה ומבורכת שנה של משלות, משילוי כל משאלות הלב לטובה בבריאות איתנה בשידוכים בזרע של קיימה שלום בית, פרנסה בשפע, איך אומר החתם סופר, מאשפות ירים אביון, תשפ"א, הקדוש ברוך הוא ירים כל אחד מהאביונות שלו, כל אחד אביון בעקבות המגפה שמשתוללת בעולם, כל אחד נעשה אביון, אחד נעשה אביון בשלום בית, אחד נעשה אביון בבריאות, אחד נעשה אביון בפרנסה, אחד נעשה אביון בשידוכים, כל אחד סובב, המחלה הזאת מקיפה את כל העולם כולו, זה מעשה איש ופקודתו, הקדוש ברוך הוא שם אותנו כאן בעולם הזה, אלוקיי, עד שלא נוצר כדאי, ועכשיו ש... שנוצרתי כאילו לא נוצרתי הקדוש ברוך הוא שם אותי כאן בתקופה הקשה הזאת כאן לעבוד את השם מתוך הקושי יפה אחד בצער ממאה שלא בצער יוצאים מתוך חג הסוכות אלו שנה רבה אל אותו יום נפלא וגדול שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בזכותו של אברהם אבינו שעבורו נברא העולם, אל תקרי בהיברם, אלא באברהם הקדוש ברוך הוא יעזור לכולם שנחתם כולנו לחתימה טובה לפתקתבה לשנה מבורכת של מילוי כל משאלות הלב לטובה תודה לדוקטור ברייר, הרב מנחם חיים ברייר, מארגן הערב הנפלא הזה, תודה לרדיו כל חי שמעביר את השידור הזה בלילה הזה, תודה לכל אלה שעוסקים במלאכה הקדושה הזאת, ויהי רצון בעזרת השם, שנזכה בקרוב שיקוים בנו, הרחמנו, יקים לנו את סוכת דוד הנופלת, שנזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש, ובשמחת ובעבודת הכהנים בעבודתם, ולווים בשירם ולזמרם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מועדים לשמחה ופית כתבה לכולם. שיעורי התורה בליל השענר הבא בשיתוף ארגון יד בן ציון וחיה של ידי דוקטור מנחם חיים רייר